יום חמישי אני חייבתי שאני אפתיע את כולכם. אני עולה על רכבת עכשיו לכיוון נתב"ג. הגעתי הרגע לשדה התעופה של נתב"ג, נכון מאוד. הנה אנחנו בדרך, אני בדרך לשמה, והגעתי. ולפני שאנחנו עולים על המטוס, תמיד לזכור שירותים, חשוב מאוד. הגעתי לביקורת גבולות, המקום האהוב על כולנו. תסתכלו, הייתי חייב לעצור לקפה, תסתכלו מה זה, עצרתי ליד המפעל הזה, לפני שאני מגיע, והחלטתי להוסיף גם קפה. איזה כיף, קיופק. תסתכלו, אנחנו מגיעים ל-B4. הופה, אתם לא תאמינו, לא האמנתם שאני אפתיע אתכם. אני באמת אפתיע אתכם, כי מסתבר ש-B4 זה בכלל... אוקיי, אחרי בירור קצר, הם הודיעו ברמקול, אני לא שמעתי, שמשנים את זה ל-B6. אנחנו בדרכנו ל-B6. נעבור את זה כמו בים סוף. כפי שלמדנו בנגריה, שיעור מספר 3 שלי. אנחנו מגיעים ל-B6. תטרן. אוי. אז לאן אנחנו נוסעים? לברצלונה. אוי, חברים יקרים ואהובים, אני אמנם יעלה על המטוס, ואני שולח לכולכם את אהבתי. תהנו לכם היום בנגריה. שולח לכם מיטב האיחולים להמשך יום מקסים מלא אור. תפיצו את אורכם, לא משנה איפה אתם נמצאים.